ועכשיו הגיע הרגע שאיתמר יוסף חיכה ואיחל לו זה הרבה מאוד זמן, שיהיה לו פינה חמה משלו, שבה הוא יוכל לסדר את כל הכלים והמשחקים והבגדים שלו. והנה עכשיו אנחנו נקרא לו לחוות בהפתעה הזאת שהוא רואה אותה ברגע הזה. תמר יוסף, בוא. וואו, ותסתכל, תסתכל. אתה מאמין? מה יש לך לומר? אני רואה שאתה מרוב שאתה מתרגש, אתה כמעט לא מדבר. נכון? מה יש לך לומר? שזה מאוד יפה. ומה יש לך לומר לי משאלות? תודה רבה על כל עכשיו. יופי, כל הכבוד לך. אנחנו מאוד מודים גם. ביי ביי לכם.